היי לכולם ויום ראשון שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. בעקבות הסרטון הקודם נתתם לי מלא השראה להראות לכם איך אני עושה DIY שמחברות ממש זולות, שנראות ממש פנסיות, בתים של יוניקורנס ושל מלא דברים הולוגרפיים. אז אנחנו נתחיל במחברת הראשונה שלנו. בעצם המחברות שקניתי הן מחברות משבצות, אז אני משתמשת בדף מתוך המחברת פשוט ומציירת עליו סילואטה של יוניקורן. נעזרתי מאוד באימוג'י של היוניקורן, ובעצם אני מנסה להתאים אותו בערך לגודל של הכריכה של המחברת. לצורך המחברת הזאת, מה שאנחנו נצטרך זה איזשהו סוג של בריסטול לבן ובריסטול בעוד איזשהו צבע. אני בחרתי בוורוד בייבי, אתם יכולים לבחור במה שבא לכם. הלבן צריך ממש לחסות לנו את כל הכריכה של המחברת, והוורוד צריך להיות טיפה יותר קטן מהלבן. אני מעתיקה את הסילואטה של היוניקורן מהצד ההפוך שלה, מהצד ההפוך שאני רוצה שזה יהיה, על הצד ההפוך של הוורוד. בתפירה קוראים לזה שמאל על שמאל. אז אני מעתיקה את השבלונה ובעצם גוזרת את הפנים, את הראש של היוניקורן ומוציאה אותו החוצה. אני לוקחת את הבריסטול הלבן שהכנתי מראש, הוא בדיוק בגודל של כריכת המחברת שלי, אני מדביקה אותו על המחברת, ומעליו אני לוקחת את הבריסטול הוורוד שממנו חתכנו את היוניקורן מקודם, אני ממקמת אותו במקום הנכון, ואחרי שאני רואה שהכל מתאים לי, אני מורחת על הצד השני שלו גם דבק, ובעצם בזה סיימנו את ה-DIY הראשון. אני חושבת שזה ה-DIY הכי פשוט מבין שלושתם, והוא ממש כיפי וממש מקסים. אחרי שאני מסיימת לעשות את כל השלבים האלה, אני עשיתי שלב שהוא קצת של אנשים עם OCD כמוני, ובעצם לקחתי טיפקס ובעזרתו צבעתי את כל השוליים הסגולים של המחברת, כי מאוד הציק לי שלא כל המחברת לבנה, אבל זה משהו לטרחנים, לא באמת חייבים לעשות את זה. אחרי שסיימתי לצבוע ולעשות את כל המחברת הראשונה, ככה היא נראית ואני מתה עליה, היא מינימליסטית ומהממת בעיניי. במחברת השנייה אני עושה בדיוק את אותו דבר, לוקחת דף מהמחברת שבעזרתו אני אעשה את הדוגמה של היוניקורן שלי. הדבר הראשון שאני אעשה עם דף המשבצות שלי כרגע הוא בעצם לקפל אותו לחצי, כי השבלונה שאני עושה היא בעצם שבלונה שהיא סימטרית, אז במקום לנסות לצייר משהו סימטרי אני פשוט מקפלת את זה לחצי. ובעצם אני מציירת קרן ואני מציירת את הפוני של הסוס, פוני יוניקורן. ברגע שהשבלונה שלי מוכנה, אז אני גוזרת אותה, ובעצם משתמשת בשבלונות האלה למשהו הולוגרפי. זה הכי הולוגרפי שיצא לי למצוא. אני מצאתי את הטפטים האלה במקסטוק, אני בטוחה שיש גם דברים הרבה יותר מגניבים מאלה בעולם, אבל זה מה שיצא לי למצוא במאוד זול. אז אני בעצם מעתיקה את השבלונה, לפוני בחרתי להשתמש בצבע סגול, ולקרן עצמה אני משתמשת בצבע זהב. אני גוזרת בדיוק את אותם צורות כמו השבלונה שלי מהטפטים עצמם. אני לוקחת את הדף הלבן בדיוק כמו בפעם הקודמת, מורחת עליו מלא דבק ומדביקה אותו שיהיה לי לשער המחברת על הכריכה. ובעצם עכשיו אני משתמשת בדף שאיתו הכנתי את השבלונות כדי לעזור לעצמי למקם איפה זה המרכז, איפה למקם את הקרן שלי ואת הפוני של החד קרן, כדי שהכל יהיה מורכז וסימטרי ומהמם. אחרי שסיימתי להדביק את הכל, אני לוקחת עיפרון, אני עושה לעצמי סקיצה של סוג של אוזניים כאלה בעיפרון, ואחר כך אני עוברת עם טוש שחור כדי להבליט את זה ולהקהות את זה. ובהמשך, אחרי שאני מסיימת לעבור עם הטוש השחור שלי, אני גם עוברת עם עיפרון ורוד בייבי כזה, כדי לסמן את הבפנים של האוזן של החד קרן. אני חושבת שזאת מחברת מתוקה לאללה, וזה כאילו יוניקורן בלי באמת לצייר יוניקורן עד הסוף. אני ממש אהבתי את הרעיון הזה. כמובן שגם פה אני עושה את הקטע עם הטיפקס, כי האדום ממש לא התאים לי, וככה המחברת נראית בסוף.
המחברת השלישית היא הכי מיוחדת בעיניי, היא ממש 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 מגניבה. לקחתי בעצם את אותו ציור של היוניקורן בערך ממה שהצלחתי לצייר, ובעצם אני מתחילה להיכנס יותר לפרטים עם היוניקורן, להעביר יותר קווים, ובעצם להיכנס לאיזשהו מין משהו גיאומטרי כזה בתוך היוניקורן, ממש ממש מגניב בעיניי. אני גוזרת את כל השבלונה הזו, ובעצם מעתיקה אותה לבריסטול שחור. התקדמנו. אחרי שסיימתי להעתיק את כל הסילואטה על הבריסטול השחור, כולל להעביר את כל הפסים הפנימיים שיש בפנים, וכאילו ממש לעשות לעצמי את כל הדוגמה, מה שאני עושה זה בעצם, אני מתחילה לעבות את הקווים, לבערך משהו כמו 0.5 סנטימטר כל קו. אני עושה את זה לפי העין, לא משהו מדויק יותר מדי, אבל אני דואגת לקווים שיהיו עבים מספיק. את השלב הבא אני עושה בעזרת סכין יפנית. אני רק רוצה להגיד לכם שכל כך הרבה חברים שלי מהלימודים בזמן 4 שנים של לימודי עיצוב חתכו את עצמם עם סכינים יפניות וזה נורא, אז בשלב הזה תיזהרו, תעשו לי טובה, ממש ממש תיזהרו. ובעצם מה שאני הולכת לעשות זה להוציא את כל החללים המיותרים, השחורים, ולהישאר בעצם רק עם הסילואטה, רק עם הקו מתאר השחור של היוניקורן, שזה ממש מגניב. אני הולכת לעבור על הדף הלבן שאותו אני אדביק על המחברת, על אותה שבלונה של היוניקורן, וגם אותו אני הולכת לחתוך מתוך הדף הזה מבפנים, כאילו שיהיה ממש חור בצורת יוניקורן באמצע הכריכה שלי. ככה, זה נראה ככה, ואז בעצם מה שאני הולכת לעשות זה לקחת דף הולוגרפי, הפעם בצבע כסוף, ובעצם להדביק אותו על הכריכה עצמה. ואז בעצם שאנחנו נדביק את הלבן מעליו, אז היוניקורן יהיה כסוף מבפנים, וזה יהיה ממש ממש מגניב. אז אחרי שסיימתי להדביק את הטפט שלי, אני מדביקה גם את הדף הלבן שלי, שבעצם ייצור יוניקורן כסוף על המחברת שלנו, שזה אדיר. אחר כך אני משתמשת באותו הדבק גם כדי לשים דבק בעצם על הסילואטה השחורה שלנו, ואותה אני הולכת להדביק מעל, כדי שייצור לנו ממש קו מתאר מסביב ליוניקורן, וזה גם נכנס יותר לפרטים, זה עושה לו ממש את השיער ואת הקרן, וזה אדיר בעיניי. בהמשך אני לוקחת טוש, כזה שרפי שחור, ואני נכנסת קצת יותר לפרטים, אני עושה גם את הנחיר של האף, כי זה היה נראה לי חמוד, ומעבר לזה אני עוברת בעוד קו מתאר כזה שחור מסביב לכל היוניקורן, זה נראה לי ממש מגניב, וזה מוסיף, וזה כזה מין מקפיץ את כל הסוס החוצה. אחרי שסיימתי ברגיל, מה שאני הולכת לעשות זה למחוק את כל הכחול הזה עם טיפקס, כי הכחול הזה ממש ממש לא מתאים לנו ולתים הלבן והנקי שלנו. כמו שאתם יכולות לראות, אני עברתי קצת עם טיפקס על השחור, אז אני אחר כך מחדשת את הנקודה הזאת. וזהו, ככה המחברת נראית בסוף. אל תשכחו ללחוץ על הפרצוף שלי ולהירשם לערוץ שלי כדי לראות עוד מדריכי DIY. תנו לי לדעת בתגובות איזה מחברת אתם הכי אהבתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.